שלום וברוכים הבאים לפודקאסט עורכת את הדין עם עורכת הדין שירי כהן. שלום שירי. אהלן. אהלן. היום נדבר על אחד התחומים הכי קריטיים וגם הכי מסקרנים בעולם המשפט, הליטיגציה, כלומר עולם ניהול הסכסוכים בבתי המשפט. ניגע בליטיגציה מסחרית, ליטיגציה במקרקעין, לשון הרע, רשלנות מקצועית, וגם נבין בכלל מה זה תביעה ייצוגית. נענה על שאלות שבעלי עסקים, יזמים, לקוחות פרטיים ואפילו עורכי דין בתחומים אחרים שואלים כל הזמן. למשל, מה ההבדל בין תביעה מסחרית לרשלנות מקצועית? מהם סכסוכי המקרקעין הנפוצים? איך תובעים על לשון הרע בפייסבוק? מה צריך לדעת לפני שמגישים תביעה ייצוגית? לשם כך נמצאת איתנו היום עורכת הדין שירי כהן, מומחית לליטיגציה מסחרית עם ניסיון של שנים רבות בתיקים גדולים ובסכסוכים מורכבים בתחומים האלה. שלום לך שירי. היי, שוב, כיף להיות כאן. אז בוא נתחיל ככה בנושא של ליטיגציה מסחרית באופן כללי. מה זה בעצם ליטיגציה מסחרית? אז קודם כל, ליטיגציה, המשמעות שלה זה אומנות הטיעון וההופעה בבית משפט. עורך דין שמתמחה בתחום הזה מכונה ליטיגטור. באנגליה למשל, בניגוד לישראל, יש הפרדה חוקית מבחינת הרישיון בין עורכי הדין שכותבים את החוזים, או יותר נכון אלה שלא מופיעים בבית משפט, לבין אלה שמופיעים בבית המשפט וטוענים שהם בעצם הליטיגטורים. אז ההפרדה הזאת באנגליה קיימת גם בהכשרה של עורכי הדין. למשל, עורך דין שמתמחה בליטיגציה נקרא בריסטר. הם מתמחים בייצוג לקוחות בסכסוכים ובבתי משפט, והם עוסקים בעיקר בהכנה ובהצגה של הטיעונים. ועורכי הדין שמתמחים בתחומים אחרים, שהם יותר עוסקים בתחום החוזי, כותבים את החוזים, נקראים סוליסיטרס, והם עוסקים, כמו שאמרתי, בעיקר בהכנת מסמכים משפטיים וחוזים. אז ההפרדה הזאת היא מאוד חשובה, מכיוון שהידע והתכונות של עורך דין שמופיע בבית משפט ביחס לעורך דין שכותב את החוזה הם שונים. למשל, ליטיגטור, מעבר לזה שהוא צריך לדעת את החוק עצמו, הוא צריך לדעת גם איך חושב השופט, מה להגיד כדי לשכנע, איך להגיד את זה, איזה ראיות צריך בשביל לנצח את התיק, מה עושים כשאין ראיות מספיק חזקות, איך לבנות את האסטרטגיה של התיק. מאוד חשוב, בקיצור, לדעת ולהגיד את הדבר הנכון בזמן הנכון, לדעת לשכנע, לשלוף מהר את הטיעונים. הרבה פעמים כשהצד השני מפתיע אותך במשהו כזה, ולהגיב במהירות, לטעון בצורה שתשכנע שדווקא המצב הוא הפוך. אולי לפעמים גם לשלוף איזה מסמך מעניין או ראיה שתחזק את הדבר הזה. היכולת לחשוב מהר, לשלוף מהר ולטעון בצורה קוהרנטית ומשכנעת, זה משהו שהוא קריטי כדי להצליח בתיק בבית משפט, וזו יכולת שהיא יכולת מאוד חשובה לליטיגטור, ולא תמיד קיימת בסיטואציה שבה אנחנו צריכים רק לכתוב חוזה. זאת אומרת, זה אז כמו אחד שהוא כותב מערכונים נגיד, במשרד, לבין אחד שהוא מופיע ועושה סטנדאפ וחייב לאלתר מול קהל. ממש, ממש, דוגמה אוקיי. מעולה. ממש אותו הדבר, היכולות הן יכולות שונות, ולא מספיק לדעת את החוק. זאת אומרת, זה יודע וזה יודע, אבל בין הופעה לכתיבה יש אז את פער מאוד הסטנדאפיסטית גדול. שלנו. אוקיי. לגמרי. טוב. אז בארץ, כמו שאמרנו, אין הפרדה כזאת כמו באנגליה, זה יותר פרוץ, פרוץ מאוד בעצם, ולכן אחד הדברים שמאוד חשוב לברר אותם, כשיש סכסוך מסחרי או במקרקעין או איזושהי תביעה שאנחנו רוצים לנהל בבית משפט, כולל לשון הרע או תביעה ייצוגית או כל דבר כזה, חשוב לדעת ולבדוק שעורך הדין שמייצג אתכם מתמחה בליטיגציה, שהוא ליטיגטור, ולא רק זה שכתב לכם את החוזה. זה מאוד נפוץ, דרך אגב, בחוזים של מקרקעין, שבה אנחנו אוטומטית פונים לעורך הדין שעשה לנו את חוזה הרכישה של הדירה, אבל זה לאו דווקא הדבר הכי נכון וטוב לעשות. עורך דין שהוא ליטיגטור, הוא גם יכול להגדיל את הסיכוי שתשיגו את המטרה שלכם, ותנצחו בתיק באחוזים גבוהים מאוד. וזה ככה בגדול מה זה ליטיגציה. עכשיו, בתוך הליטיגציה יש כל מיני תחומים גם. הליטיגציה המסחרית למשל, שזה מה שאני עושה, עוסקת בסכסוכים משפטיים בין גופים עסקיים. זה יכול להיות חברות, שותפויות, עסקים קטנים, יזמים. בדרך כלל יש לנו איזשהו חוזה שהם הפרו אותו. זה יכול להיות חוזה שותפות, חוזה בין שתי חברות, חוזה בין חברה לספק, שותפות שהסתבך לה שם משהו. או למשל ניהול לא תקין של חברה, כל סכסוך שנובע מהפן המסחרי, העסקי, זה בעצם ליטיגציה המסחרית עוסקת בדבר הזה. אוקיי, עכשיו תגידי לי, אני רוצה לדעת כדי שהקהל שלנו, הצופים, המאזינים, יוכלו ככה
לדעת שיש להם איזו בעיה מסחרית, מה צריכים לדעת לפני שמגישים תביעה מסחרית לבית משפט? אז קודם כל, בדרך כלל מדובר בתביעות שהרבה פעמים יש להן השלכות מאוד משמעותיות עלינו ועל החיים שלנו, על העסק שלנו. ולכן, הדבר הראשון שצריך לעשות זה לבדוק אם בכלל קיימת עילת תביעה, ומה הסבירות לזכות בתיק. זה נכון שאי אפשר לצפות את זה ב100%, כי בכל זאת אנחנו בבית משפט, ולהגיד לזכות או לא לזכות ב100%, זה לא ממש אפשרי, אבל שוב, מישהו לטיגטור וחי בבית המשפט, וחי את הסכסוך ומה שיכול לקרות שם, בהחלט יכול להעריך, עורך דין כזה יכול להעריך, למשל, אם יש סיכוי של 50%, אם יש סיכוי גבוה מ-50%, נמוך מ-50%, בהקשר הזה אני חייבת לציין שאני באופן אישי, כשאני חושבת שאין עילת תביעה אמיתית, אני בדרך כלל לא אקח את התיק, כי בסופו של דבר המטרה היא להשיג את מה שהלקוח רוצה. ואם אני חושבת שאנחנו לא נצליח לעשות את זה, כשהסיכוי לזה הוא קטן, אז לא עשינו בעצם שום דבר, ואני אומרת את זה מיד ללקוח שפונה אליי כבר בתחילת הדרך. אז חשוב לשאול את עורך הדין מה... נתקע השידור, נתקע. אלטרנטיבות כמו גישור או רגע, בוררות, רגע, הכל תלוי רגע, רגע, במקרה. רגע, רגע, רגע. נתקע לנו השידור, אני ראיתי אותך תקועה. גם את ראית תקוע? עכשיו אתם שומעים אותי? לא, לא, עכשיו אני שומע ורואה, אבל הנה, יעל בכלל או, נעלמה. השידור נתקע פתאום, נכון, יעל? כי את בסיילנט, אז לא שומעים אותך. אתם יכולים להמשיך. אוקיי. אז תומר, עד איפה שמעת אותי? שאנחנו מדברים על הנושא הזה של אחוזי הצלחה בתיק. שאם את רואה שהתיק חסר סיכוי, את אומרת את זה ללקוח מבעוד מועד, כי את לא רוצה סתם לקחת תיקים שאת לא תוכלי להשיג את המטרה שלו. אוקיי. טוב, אז נמשיך? אנחנו כרגע ממשיכים, מי חשוב מאוד, גם להתנהל נכון טוב, אז במודפס. יעל, אנחנו ממשיכים? אפשר להמשיך? טוב. אז, אז מעבר לסיכויי הצלחת התיק ולעילת התביעה, ממליצה להגיע לעורך הדין בתחילת הסכסוך, ולא כשהוא מגיע כבר לבית המשפט. אם מגיעים אליי בתחילת הסכסוך, אני הרבה פעמים מלווה את הלקוח מאחורי הקלעים, ומדריכה אותו כבר בשלב הזה, איזה ראיות ומסמכים לאסוף. זה מאוד בולט למשל כשיש סכסוך בין שותפים. למשל, במצב שאחד השותפים חושד שהשותף שלו מרמה אותו, או שלקח כסף מהשותפות בלי ידיעת השותף השני, או שאחד השותפים משקיע כסף במקומות אחרים בלי שהשותף השני יודע, שזה מקרים שלצערי נתקלתי בהם לא מעט. אז אם השותף שהוא הלקוח פונה אליי בשלב מוקדם, אני אדריך אותו כבר בשלב הזה איזה ראיות לאסוף, עוד לפני שהוא בכלל פונה לשותף השני ומציף את הסכסוך, מה הוא צריך להגיד לו, הרבה פעמים ממש ברמת איך לענות ומה לענות לכל מיני התכתבויות בין הצדדים, כדי באמת לאסוף ראיות, ורק אז אני אגיד לו, אוקיי, עכשיו אתה יכול ללכת לשותף ולהגיד לו כך וכך, ונציף את הסכסוך והבעיה. במצב הזה שהלקוח פנה אליי בשלב הראשוני המוקדם, הסיכוי שהלקוח שלי יקבל את מה שהוא רוצה עולה בעשרות אחוזים, באמת זה ממש משמעותי. רוב המוחלט של הפעמים אנחנו נצליח בסכסוך, ואני גם יכולה להגיד לכם שזה הרבה פעמים מונע הגעה לבית משפט. אנחנו אז מצליחים זהו, זה לסיים את בדיוק זה משהו לפני. שרציתי לברר איתך, ואני חושב שזו שאלה נפרדת. היום מדברים הרבה על כל מיני הליכי גישור וכל מיני כאלה. האם אנחנו חייבים לנהל סכסוך מסחרי בבית משפט? ממש לא. אז יש גם הליכים אלטרנטיביים של גישור או בוררות. אני רוצה לפתוח שנייה סוגריים בעניין הזה. מאוד חשוב ללכת להליך גישור
בעיניי, שוב, הדעות חלוקות בעניין הזה, אבל אני חושבת שצריך ללכת יחד עם עורך דין, או לפחות שיהיה עורך דין בתמונה, מכיוון שנכון שהליכי הגישור הם חסויים, אנחנו לא נוכל להשתמש במה שנאמר בהליך כזה מחוץ להליך הגישור, אבל הרבה פעמים אני כעורך הדין לומדת המון איפה נקודות התורפה, איזה דברים נאמרו שאני יכולה אחר כך בחקירה נגדית בבית משפט להשתמש בהם, אז צריך להיות מאוד ערים להליך הזה ולעשות לו הכנה טובה. עכשיו, הליך גישור זה הליך שיכול להסתיים בהצלחה אם שני הצדדים מסכימים בהסכמה לאיזושהי תוצאה מסוימת. לפעמים זה מצליח, לפעמים קצת פחות. הליך בוררות, ופה אני רוצה לפתוח סוגריים, זה ממש חשוב, הרבה פעמים בחוזים עסקיים, למשל, שוב ניקח לדוגמה שותפות או התקשרות חוזית של כמה חברות, יש סעיף בוררות שאומר שאם הצדדים יסתכסכו ביניהם כך או אחרת נלך לבוררות. חשוב ממש ממש להבין שצריך להתייעץ עם עורך דין על הסעיף הזה. הוא נראה סעיף תמים, אבל הוא ממש לא. כי בורר בניגוד למגשר הוא כמו שופט. הוא שופט פרטי בעצם, אם נקרא לזה. הוא יכול לכפות פסק דין, מבחינתו, על הצדדים, ואם לא מנסחים את הסעיף הזה כמו שצריך, אז יכול להיות שהמשמעות היא שלא יהיה לנו זכות ערעור, שזה יכול להיות דבר טוב, אבל צריך להיות מודעים לזה. יכול להיות שהבורר, אם אנחנו לא נכתוב את זה, יוכל לפסוק בכלל לא לפי הדין הישראלי, אלא לפי ראות עיניו. שוב, יכול להיות שיהיו אנשים שיהיו שמחים בזה, לא בטוח, וצריך להיות ערים לנקודה הזאת, ולכן, ויכול להיות גם, דרך אגב, שהבוררות הזאת תיחפה על האנשים הפרטיים ולא רק על החברות, מה שיותר קשה לעשות אולי בבית משפט, ולכן עדיף, כשיש סעיף כזה, להבין את ההשלכות שלו ולא לכתוב אותו ככה כלאחר יד, כי יש לזה משמעות מאוד גדולה כשיש לזה סכסוך. זה היה ככה פתח סוגריים. בחוזים שאנחנו הרבה פעמים באים, והדבר הזה מופיע, מה שנקרא, בילט-אין בחוזה, נכון. אז אמנם זה בילט-אין, אבל צריכים להבין שיש לזה השלכות, ויכול להיות נכון. שאפשר יהיה לנהל את הסכסוך לפי כללי המשפט הישראלי, או מה שנקרא בצורה חופשית, ללא התבססות על כללים. נכון, רק צריך להבין לאן אנחנו הולכים בעניין הזה. קטנות, נכון? ששם גם אנחנו לא בית משפט לתביעות קטנות הוא מוגבל בסכום שלו. המטרה שלו, בדרך כלל פחות סכסוכים מסחריים מגיעים לשם, כי הסכומים והבעיות הן יותר גדולות. הוא מוגבל לסכום שלו, זה משתנה טיפה, אבל זה בגדול בסביבות ה-37,000 שקלים, משהו כזה, זה משתנה שוב מדד, הצמדות, כל מיני כאלה, אבל זה נועד בעצם לפתרון של סכסוכים קטנים יותר, וגם חברות לא יכולות לתבוע כחברה. זאת אומרת, אדם פרטי יכול אולי לתבוע, אבל לא חברה, ולכן זה פחות מתאים לסכסוכים. לליטיגציה מסחרית זה פחות מתאים. עכשיו רציתי לשאול אותך, נעבור שנייה רגע את הליטיגציה המסחרית. את דיברת קודם בהתחלה על הנושא של ליטיגציה במקרקעין. נכון. יש חלק אני מניח חלק גדול מהסכסוכים זה סכסוכים במקרקעין, שאני מניח שגם הסכומים הם יותר נכבדים, ההשלכות הן יותר גדולות. מה סוגי הסכסוכים הנפוצים במקרקעין? אז ככה, גם בתחום המקרקעין, רוב הסכסוכים הם על חוזים שנחתמו, ואז משהו קרה אחרי. בדרך כלל, גם לפי החוק, לקנות דירה או למכור דירה, אנחנו חייבים חוזה. ולכן רוב הפעמים אנחנו רואים איזשהו חוזה שצדדים חתמו עליו, ואז סכסוך שקרה בעקבות החוזה הזה. אז מרבית התביעות הן באמת על הפרות של הסכמי מכר או של שכירות, או הפרות של הסכמי תמ"א, שזה גם משהו שיש אצלי במשרד המון בשנים האחרונות. למשל, יזם תמ"א התחייב לדייר למשהו מסוים, בפועל הוא לא עמד בזה, ועכשיו הדייר הזה צריך להתמודד איתו. אם יש לנו 2 דקות על סיפור מעניין של יזם תמ"א שחתם על הסכם תמ"א עם אחד הדיירים, והתחייב שהדייר הזה יקבל דירה 2 קומות מעל הדירה הקיימת. אבל הוא לא אמר מאיזה כיוון תימדד גובה הדירה, ומסתבר שהגבהים של הרחובות מצד אחד לא היו שווים, ומהצד השני אחד היה יותר נמוך ואחד היה יותר גבוה. ואז יצא שאותו דייר קיבל בפועל דירה הרבה יותר נמוכה מהדירה שהייתה לו עכשיו, כי מדדו בעצם את הגובה מהצד השני של הרחוב. ופה בעצם אותו דייר פנה אליי, ניהלנו משא ומתן, הראינו ליזם את הבעיות שיש לו, וכמה מסוכן יהיה לו לגשת לבית המשפט, ובסופו של דבר זה באמת נגמר בפשרה, הדייר קיבל דירה הרבה יותר גבוהה, עשינו שם קצת בדיקות שמאיות, ראינו שבאמת זה משתלם, וזה הגיע ולמכור דירות בים המלח לעומת בים התיכון או בכנרת. ממש, ממש בסגנון הזה.
פה זה נקרא לקונה בחוזה, זאת אומרת, היה פה איזשהו חסר בחוזה, לא היה מספיק ברור, אבל יש גם דרכים להתגבר על זה, והתגברנו. אז זה למשל דוגמה של חוזה מקרקעין. יש גם תביעות של שותפים בקרקע, למשל, שלא מסכימים מה צריך לעשות איתה. לפעמים זה קורה ביורשים שקיבלו קרקע וכל אחד רוצה לעשות איתה משהו אחר, או סתם שותפים שאחד רוצה למכור, הוא צריך את הכסף והשני לא. אז יש אופציה של תביעה שנקראת תביעה לפירוק שיתוף, שבעצם אנחנו עושים בה הפרדת כוחות. כל שותף מקבל את החלק שלו, זה יכול להיות בקרקע, לפעמים זה יכול להיות בכסף, אם אין אפשרות לחלק את הקרקע, אבל הרעיון הוא שכל אחד הולך לדרכו, בניסיון בעצם לאזן את המשאבים, שכל אחד יקבל את החלק כמה שיותר שווה לחלק של השותף שלו, וכמובן תביעות של ליקויי בנייה, פינוי סוחר מדירה, וגם תביעות יותר מורכבות, שזו תביעה שנתקלתי, ממש עשיתי אותה בשבועות האחרונים, למשל, יזם שפונה לבית המשפט וטוען שהדיירים בבניין ניהלו איתו משא ומתן במטרה לחתום על הסכם תמ"א, ובסוף לא חתמו. אז לכאורה אין לנו עדיין חוזה, אף אחד עוד לא חתם על שום דבר, אבל היזם הזה בעצם טען שמדובר בניהול משא ומתן שלא בתום לב, שזו עילה חוזית לפי דיני החוזים, ולכן ישנם גם מקרים שבסוף לא ייחתם חוזה, לא נחתם חוזה, אבל עדיין אנחנו נוכל לתבוע או לדרוש פיצוי כספי. אוקיי. עכשיו, מה מיוחד בתביעה במקרקעין לעומת תביעה מסחרית או תביעה אחרת? אז מה שמיוחד בתביעות האלה, שבדרך כלל באמת מדובר בנכסים שהם יקרי ערך. זאת אומרת, בדרך כלל העסקאות הגדולות שאנחנו עושים הן עסקאות בנדל"ן, עסקאות במקרקעין. יש גם מעורבות רגשית מאוד חזקה של הצדדים, למרות שאני חייבת להגיד שגם בסכסוכי שותפים זה כמעט כמו גירושים, זה הכי דומה לגירושים לדעתי, זה המון אמוציות. אבל כאן מעבר למעורבות הרגשית, יש גם לפעמים מורכבות רישומית, למשל בטאבו או במנהל, גם סיפור נחמד שנתקלתי בו לאחרונה, פנה אליי אדם שהתגורר בדירה, שעברה בירושה בשנות ה-50, עברה כבר 3 דורות, אבל בגלל שהחברה היזמית שבנתה את הדירה בשנות ה-50 כבר לא הייתה קיימת, היא ממש התפרקה מיד אחרי שהיא בנתה את הדירות, היא לא העבירה את הבעלות על שם סבא רבא כבר. ועכשיו רצו לעשות תמ"א בבניין, אבל אי אפשר לעשות את זה, כי הוא בעצם לא הבעלים הרשום של הדירה בטאבו, ולכן הוא לא יכול לחתום, אבל הדירה שייכת לו. אז מה עושים? אז יש הליך משפטי קצר, אנחנו הצלחנו ממש, אפילו בלי כתב הגנה של הצד השני, לקבל פסק דין במקרה הזה, שבהליך הזה פנינו לבית המשפט, תיארנו לו את כל השתלשלות הדברים, כמובן שעשינו מחקר מאוד מעמיק לפני, הבאנו את כל הסמכתאות על תשלום המיסים וכל מה שהיה צריך, וזה יתרון גדול לליטיגציה שוב, כי כאן ידעתי מה השופט מחפש כדי שאני אקבל את מה שאני רוצה, ובאמת אחרי הגשת כתב תביעה, בלי דיון, בלי כתב הגנה, קיבלנו פסק דין לטאבו שמורה על רישום הדירה על שם אותו אדם, והתמ"א יכלה לצאת לדרך, וזה היה הישג ממש את ממש מתארת נחמד. מקרה שבאמת טופל כנראה בצורה מאוד מהירה ויעילה, אבל אני הבנתי שתביעות כאלה יכולות לקחת גם במקרקעין. נכון, איך נכון, נמנעים לצערנו. מדבר כזה שאתה כאילו, במיוחד שזה נכס, גם אתה רוצה שהוא יהיה שכיר, תוכל למכור אותו הלאה וזה, אז כאילו, איך אתה מונע את זה שזה יימשך שנים? נכון. אז קודם כל זה נכון, לצערנו. הליכים בבית משפט הם הליכים שיכולים לקחת כמה שנים, זה תלוי דרך אגב באיזה בית משפט, תלוי באיזה ערכאה, וגם כאן נכנסת המקצועיות של עורך הדין בליטיגציה, אני יודעת באיזה בית משפט יותר כדאי לי להגיש את התביעה, באיזה פחות, ואיפה אני יכולה לשחק עם הדברים האלה. תלוי גם כמה צדדים יש, איזו מורכבות עובדתית יש, אבל עורך דין מנוסה יכול לקדם את ההליך ביעילות, לחפש גם פתרונות יצירתיים. זה בדיוק המקום של עורך הדין הליטיגטור, שמתמחה, במיוחד בתחום שיש את הסכסוך, אם זה מסחרי או ליטיגציה במקרקעין, והוא זה שידע לתת את הפתרונות הנכונים והמהירים ביותר. יש כל מיני גם הליכים משפטיים, זאת אומרת, אפשר לבחור גם את ההליך המשפטי, שבאמצעותו אנחנו מגישים את התביעה לבית המשפט, וגם זה מאוד משנה. למשל, סתם ככה לסבר את האוזן, אם אנחנו רוצים לפנות סוחר מדירה, יש לנו הליך מקוצר שאנחנו יכולים לנקוט בו, שבו תוך 30 יום אנחנו כבר אמורים להיות כמעט אחרי לגמרי. זאת אומרת, צריך להיות דיון ואנחנו כבר עם הוכחות, ויש איזשהו זירוז מאוד מאוד מהיר של הדברים. צריך פשוט להכיר את זה, ולכן שוב, חשוב לפנות לעורך דין, לשאול האם עורך הדין שפניתם אליו מתמחה בליטיגציה בתחום הספציפי שבו יש לכם את הסכסוך. אז עוד תחום שמאוד מעניין אותי וגם תופס כותרות לאחרונה זה נושא של לשון הרע. תוכלי להסביר לנו כמה מילים? מה זה לשון הרע? מה נחשב לשון הרע בכלל? כן, אז סעיף 1 לחוק לשון הרע מדבר על זה
שלשון הרע בהגדרה שלו נחשב לכל פרסום שעלול להשפיל את האדם, לפגוע בשם הטוב שלו, או לחשוף אותו לשנאה או ללעג. עכשיו מאוד חשוב להבין שהאמירה הזאת יכולה להיות בכל מיני דרכים. זה יכול להיות בעיתון, זה יכול להיות בעל פה, זה יכול להיות ברשת החברתית, וברגע שאנחנו נכנסים תחת ההגדרה הזאת, אז יש לנו לשון הרע. אבל זה לא הסוף, ופה חשוב לדעת שהחוק גם מגדיר כל מיני הגנות שהחוק קובע, וצריך לבחון גם אותם כדי לבדוק האם באמת יש לנו עילת תביעה טובה זאת אומרת, בלשון אני הרע. אתחיל בדבר שאת אמרת, פרסום. זאת אומרת, פרסום זה, אם אני נגיד מדבר איתך נגד חברה שלנו יעל, זה לא פרסום. נכון. זאת אומרת, זה הערה מצוינת, תומר. אם אנחנו עושים שיחה משולשת ואני אומר דברים נגד יעל, זה עדיין לא פרסום. נכון. מתי זה פרסום? אם בא עוד בן אדם, נכון? זאת אומרת, נכון. אם זאת יש שני אומרת, אנשים שאני מדבר נגד יעל בפניהם, אז זה כבר פרסום. בדיוק. וכמובן זאת ברשתות אומרת שצריכים החברתיות יש להיות הרבה יותר משני משני אנשים. אנשים. כן. יותר משני אנשים זה פרסום. פרט מהנפגע עצמו, פרט מהבן אדם שאני מדבר נגדו. נכון. זאת אומרת, זה יכול נכון. להיות אפילו 4 אנשים. זאת אומרת, אני, 2 אנשים, והבן אדם שאני מדבר נגדו. כמובן שככל שיש לנו יותר אנשים, אז אנחנו יכולים לטעון שהנזק יותר גדול. כן. אבל ברגע שזה לא רק אני ואתה, בעצם נוצר לנו התנאי של פרסום, הקהל. ומספיק אפילו עוד בן אדם אחד כדי שזה ייכנס לחוק לשון הרע, ונוכל לטעון ללשון הרע. אוקיי, וצריכים להוכיח שנגרם נזק לבן אדם שמדברים עליו? אז לא תמיד חייבים להוכיח נזק. גם במקרים האלה הרבה פעמים מאוד קשה להוכיח נזק, כי אנחנו מאוד נפגעים מהדבר הזה, אבל לא תמיד נגרם לנו נזק ממשי, בטח לא בטווח הקרוב, וגם מאוד קשה להוכיח נזק כזה, ולכן החוק מאפשר פיצוי של עד 50,000 שקל גם ללא הוכחת נזק, אם כמובן הוכחנו שמדובר בלשון הרע. וזה חל גם לגבי פוסטים ברשתות החברתיות, פייסבוק, אינסטגרם, טוויטר, כל הדברים האלה? לגמרי. זה גם פוסטים וגם תגובות? גם פוסטים וגם תגובות, ופה חשוב להדגיש, בוא נתחיל רגע מהדבר יש שהוא אמור פוסט, להיות תגובה obvious. ויש share, זאת אומרת שאני לוקח נכון, כאילו משכפל את הפוסט המקורי. נכון, כולם חשופים ללשון הרע. גם לייק? יש כולם, לייק קצת פחות, יש פסקי דין כאלה וכאלה, אבל share, בעצם ההדהוד נקרא לזה, אוקיי? הדהוד של פוסט שהוא פוסט מכפיש ולשון הרע, יכול לסבך אותנו בצרות. בהחלט יכול לסבך אותנו בצרות. זה כמובן קצת יותר קשה. יש גם פסקי דין שמחייבים את בעל הפלטפורמה, זה שבעצם אפשר את אותם פוסטים תחת הקבוצה, תחת הפלטפורמה הזאת. שוב, יש לזה מבחנים מאוד ספציפיים, אנחנו לא ניכנס לתוך הדבר הזה, מי שמעניין אותו יכול לפנות אליי ואני ארחיב, אבל בגדול, כל הנושא של הרשת החברתית זה בהחלט משהו שהפסיקה כבר מתייחסת אליו מספר שנים, לא מבוטל. זה ברור לחלוטין שפוסט בפייסבוק, באינסטגרם, בכל רשת חברתית אחרת או בכל מדיה אלקטרונית כזו או אחרת נחשב ללשון הרע, ולא מספיק שאתה לא כתבת את זה. עצם זה שאתה שותף להפצה של הדבר הזה, יכולה להטיל עליך אחריות. שוב, יש לזה מבחנים ספציפיים. אני נגיד אם אני מנהל איזה קבוצה של הורים או משהו כזה, אני צריך להיות מה שנקרא על זה ולראות מה אנשים כותבים אצלי בקבוצה, כי יכול להיות שעצם זה שהם כתבו נגד מישהו בקבוצה, אני אהיה אחראי בתור בעל הקבוצה או מנהל הקבוצה. נכון. שוב, זה קצת יותר מורכב, אבל אם אנחנו צריכים לתת לזה איזושהי כותרת כללית, עדיף שלקבוצה יהיו חוקים ברורים בעניין הזה, ואז הסבירות שיחייבו את אותו אדם שנתן את הפלטפורמה, זה שהקים את הקבוצה, יהיה קטן יותר. וגם עדיף להעיר, במידה ויש באמת פוסטים או תגובות פוגעניות, אז עדיף להגיד משהו כדי באמת שלא יבואו אליכם בטענות. יותר קשה לחייב את מי שהקים את הקבוצה, אבל בהחלט יש פסקי דין כאלה, ואני יכולה להגיד לך שאפילו אני הצלחתי במסגרת תביעה מסוימת לחייב מישהי שהייתה בעלת קבוצה, מישהו שהוא מנהל שם הקבוצה, בעצם... שיכול להסיר את הפוסט שאתה פונה אליו, אתה אומר לו, נכון. תקשיב, יש פה פוסט פוגעני, והכל שקרים. כן. אז שוב, בדרך כלל אנחנו נכנסים פה ככה לניואנסים מאוד מעניינים, דרך אגב, זה מאוד מעניין, כי
אני חושבת שהערך המוסף שבית המשפט, לפחות ממה שאני ככה ראיתי פסקי דין, מחייב בעלי קבוצות שלא כתבו את הפוסטים בעצמם, זה שבית המשפט מתרשם שיש פה איזשהו אינטרס נוסף. למשל, איזשהו אינטרס מסחרי לאותו בעל קבוצה להכפיש עסק מתחרה אחר ולתת את הבמה לאותם אנשים שמשתלחים בעסק אחר, אז בית המשפט ייטה הרבה יותר לחייב גם את אותו אדם שאפשר את הדבר הזה, ולא רק היה שותף ער, ואני מזכירה, יכול להיות שהוא לא יכתוב מילה בעניין הזה, לא ישתף, לא יגיב, לא יעשה שום דבר. אבל עצם זה שהוא לא ימנע את זה, ובית המשפט התרשם שהוא נתן את הפלטפורמה הזאת, כי זה שרת את הצרכים המסחריים שלו, בהחלט יכול להיות פה חיוב בפיצוי. כן. עכשיו, תחום נוסף שאת דיברת עליו, והוועדה עוסקת בו הרבה, זה הנושא של רשלנות מקצועית, ורציתי שתחדדי לי קצת מה זה רשלנות מקצועית. זאת אומרת, יש הרי נגיד סתם עורכי דין. אני יודע ששירי כהן היא אחת מחמשת עורכי הדין הטובים בארץ בנושא של ליטיגציה, ואם יש לי איזושהי בעיה, אני יודע ללכת אליה. אבל יש אנשים שלא מכירים והולכים לכל מיני אחרים. זה בהכרח רשלנות, זאת אומרת, לא כולם זה שירי כהן. נכון, אז באמת, יש 3 דברים עיקריים, דרך אגב זה תחום שאני מאוד אוהבת, יש ככה מעט עורכי דין שמתמחים בתחום הזה, מעט, הכל יחסי, אבל יש עורכי דין שממש מתמחים, זה תחום התמחות מאוד ספציפית, עניין של רשלנות מקצועית. את גם לדעתי, זאת אומרת, מוסמכת על ידי חברות הביטוח, כאילו לייצג את חברות הביטוח שמבטחות את אותם עורכי דין שנתבעים ברשלנות מקצועית, זאת אומרת, זה עוד איזה סטמפה לכך למקצועיות שלך. נכון, אני בעצם מכירה את שני צידי המתרס. אני ממונית על ידי חברת פיתוח אחריות מקצועית של עורכי דין להגן על עורכי הדין, אני מייצגת את עורך הדין בתביעת רשלנות שהוגשה נגדו, ואני גם מגישה תביעות רשלנות, גם כנגד עורכי דין וגם כנגד בעלי מקצוע אחרים שהתרשלו. שם את לא מייצגת את חברת הביטוח. ואז אני לא מייצגת את חברת הביטוח, יצא לי כבר, סתם קוריוז, יצא לי שעורך הדין שהגשתי נגדו את התביעה, הוא יכול להיות מבוטח, מן הסתם, רובנו מבוטחים, הוא מבוטח בביטוח אחריות מקצועית, ואז עורך הדין שעמד מולי מונה על ידי הביטוח, אבל בוודאי שזה לא משני הצדדים, ובדרך כלל גם הם מכירים אותי, וזה רק עוזר לתיק. אז מה זה רשלנות מקצועית בנושא? זהו, אם אנחנו מדברים רגע על מה בעצם, מתי יש לנו בעצם עילת תביעה ברשלנות מקצועית, אז אנחנו צריכים 3 דברים. אחד, שההתנהלות של הגורם המקצועי לא הייתה סבירה. במילים פשוטות, שעורך דין, אם ניקח את תחום עורכי הדין למשל, שעורך דין סביר שהיה עושה את העסקה או היה עושה את הפעולה המשפטית, לא היה מתנהג כמוהו, הוא עשה משהו לא סביר. שוב, סבירות זה ככה שטח אפור מאוד, אפשר לטעון כך, אפשר לטעון כך, אבל הנקודה היא שזה באמת היה משהו שהוא לא היה סביר. צריך שיגרם לנו נזק, אוקיי? זו נקודה חשובה, תכף טיפה אני ארחיב עליה. צריך שיגרם לנו נזק כתוצאה מההתנהלות הלא סבירה של אותו בעל מקצוע, וצריך קשר בין שני הדברים. זאת אומרת שההתנהלות הלא סבירה של עורך הדין היא זו שגרמה לנו נזק. עכשיו, לפעמים מאוד ברור שבעל המקצוע התרשל ולא פעל כמו שצריך, אבל לפעמים הלקוח מצליח למנוע את הנזק. למשל, עורך דין שלא הביא עד חיוני, שוב, דיברנו על ליטיגציה, על בתי משפט, לא הבין שהוא צריך להביא עד מסוים בשביל להוכיח את הטענה של הלקוח שלו, והלקוח הפסיד. וגם בית המשפט כתב שאם עורך הדין היה מביא את אותו עד, אז יכול להיות שהדברים היו שונים. אבל אותו לקוח פנה לעורך דין אחר, הגיש ערעור, והערעור התקבל. ובעצם ללקוח לא נגרם נזק. האם יש לנו עילת תביעה? הוא הקטין את הנזק בכך שהוא פנה לערעור. הוא מנע את הנזק. שאפשר יהיה לתבוע על העלויות הערעור הנוספות. נכון. אז אתה יכול לתבוע על שכר הטרחה שבזבזת, בשביל עורך הדין השני, ואתה יכול לתבוע על ההוצאות, אבל אתה לא יכול לתבוע על הנזק שנגרם לך כתוצאה מההפסד בתיק, מכיוון שבסופו של דבר לא נגרם נזק כזה. מי שרוצה לתבוע במקרים כאלה חלה עליו חובה להקטנת הנזק, זאת אומרת, גם אפילו אחרי זה בדיעבד, יבוא בית משפט, יגיד, רגע, למה לא הגשת ערעור? נכון, נכון, ולכן כדאי וטוב להגיש ערעור, זה בסדר גמור. עילת תביעה כנגד עורך הדין לא תמיד תהיה לנו, אבל עדיף לנצח בתיק מאשר שנצטרך לתבוע את עורך הדין בשביל לקבל את הכסף שלנו. עכשיו, אפשר לתבוע גם אם הייתה טעות בתום לב של העורך דין, זאת אומרת שהעורך דין או בעל המקצוע לא התכוונו להזיק לנו, זאת אומרת, התביעות רשלנות מקצועית זה לא רק עורכי דין, נכון? יש כל מיני בעלי מקצוע. נכון. אז קודם כל, אני רוצה להאמין, ומניסיוני זה מה שבדרך כלל קורה,
בעלי מקצוע חופשיים, שנגדם אפשר להגיש תביעות רשלנות מקצועית, למשל, אדריכלים, סוכן ביטוח, היה לי אפילו תביעה של מאמן כושר, עורכי דין, מהנדסים, שמאים, אנחנו לא נעשה משהו במכוון כדי לגרום לנזק. זאת אומרת, בדרך כלל, רוב התביעות יהיו במצבים שבהם אותו בעל מקצוע התרשל, הייתה טעות בתום לב. אבל זה שהיה טעות בתום לב לא מונע את התביעה, גם אם הוא לא התכוון להזיק לנו, עדיין נגרם לנו נזק כתוצאה מההתנהלות שלו. ואם ההתנהלות לא סבירה, כמו שאמרתי, אז בהחלט, בהחלט כן, בהחלט יש עילת תביעה. בית המשפט לא בוחן מה עורך הדין חשב או סבר, אלא הוא בוחן בסטנדרט אובייקטיבי, מה היה מקובל ומה היה סביר. ואם ההתנהגות חרגה מהדבר הזה, אז יש לנו עילת תביעה. אני רואה שהזמן שלנו ככה הסתיים. אני רוצה קצת לספר למאזינים, אני התכוננתי לפודקאסט קודם שאני רואיינתי בו, אני עברתי למראיינת שלי את השאלות, פה שירי, זה מסביר בדיוק מה זה ליטיגציה ליטיגטורית. היא העבירה לי איזה 7 דפים מודפסים של השאלות, ומה פה ומה לשאול ומה דברים לחדד, חבל על הזמן. אבל יש נושאים נוספים שאנחנו רצינו לעסוק, אולי נעשה פודקאסט נפרד על הנושא של תביעות ייצוגיות. בשמחה. ובאמת רציתי להודות לך המון. מה עוד היה לנו פה? כן. אז תודה שהאזנתם לנו. תודה, תומר, שהערכת אותי. היה אני מקווה כיף, ממש. שנהנתם, ואני אשמח שתדרגו את הפודקאסט שלנו, גם ביוטיוב, גם בכל המקומות שזה יופיע, תשתפו עם חברים ותחזרו לפרק הבא. תודה. מהמם. להתראות. תודה רבה.